זה ליבי לא באמת צריך את הכסף, זה לאלמה. המצב שלה בבית ממש לא טוב. כן, אני יודעת. את יודעת? כן, קצת הבנתי את זה אז שהלכתי לעזור לה עם האיפור והשמלה. רגע, מה, היא מדברת איתך על זה? מה פתאום, לא, היא נראה לי מדברת עם אף אחד על שום דבר. אני ממש דואג לה. את יודעת, כשהיינו קטנים, אז לא הייתי הכי בעניינים. כאילו, לא ממש אהבו אותי בכיתה, הייתי כזה חננה. ואלמה, היא שינתה הכול. אלמה הייתה כזאת, מלכת הכיתה כזאת, וכולם תמיד היו מקשיבים למה שהיא אומרת. והיא אף פעם לא צחקה עליי. והיא תמיד הגנה עליי כשאחרים ירדו עליי. נדובי, so sweet, זה סיפור ממש מרגש. אז לא, אתה חייב לעזור לה. אני יודע, אנחנו נמכור את האפליקציה. הבעיה ש... אני לא כל כך יכול לדבר איתה על זה, כאילו, היא לא... בטח שאתה מלא על הלב, ו... רגע, אולי... אולי, אולי פשוט אתה תדבר איתה. אולי לך תסכים להקשיב, את יודעת, עכשיו שיש שתכן באותו מקום. ששתנו באותו מקום? כן, את יודעת, כאילו, את במצוקה וגם היא... ככה אתה רואה אותי, אני נראית לך במצוקה? לא ממש במצוקה, אבל את יודעת, את גם כאן בגלל העבודות שירות. אז אני תמיד יזאת מעבודות שירות בשבילך, אה? לא, לא, זה לא מה שהתכוונתי. ומי אתה חושב שאתה בדיוק, אה? שאתה איזה פרינס צ'ארמינג שבא להציל את הנערה המסכנה? כאילו, מה אתה חושב שכל הסיפור שלנו, שזה מין סיפור אגדה כזה, שאתה נסיך ואתה... אני לא צריכה שיצילו אותי, נדב, אוקיי? אוקיי? תקשיב לי. לא, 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 תקשיבי רגע. נסיכה אמיתית מצילה את עצמה, אוקיי? Then you're real princess. הבנת אותי?